מערכת לופ ניידת LH100. המערכת ניידת, נטענת וקלה לשימוש. המערכת נועדה לתקשר בין המכשיר למצב T-Coil שבמכשירי השמיעה. המערכת מופעלת על ידי סוללות נטענות, דבר המאפשר תנועה בלתי מוגבלת. המערכת קלה ונוחה לתפעול ואינה מצריכה התקנת תוכנה לפני השימוש. ניתן לקבע את המכשיר במקום קבוע בעזרת יחידת התקנה שמצורפת למכשיר. למערכת נורת LED המראה את פעילות המכשיר ואת טעינתו. ליחידה מיקרופון מובנה איכותי שיעיל לטווח 1.5 עד 2 מטרים. ניתן לחבר מיקרופון חיצוני למערכת לשיפור השמיעה בתנאים קשים של רעש. ניתן לחבר אוזניות חיצוניות ולשלוט על עוצמת השמע. המערכת מספקת אוזניות שמע איכותיות לאנשים ללא מצב T או ששמיעתם ירודה. מערכת הלופ היא הפתרון היעיל ביותר לתקשר עם אנשים בטכנולוגיה מתקדמת. המערכת מותקנת בתחנות רכבת, בשדות התעופה, במקומות העבודה, בבתי חולים, בבתי מלון, בתיאטראות ומוסדות נוספים.